שלום לכולם, מסכת עירובין דף צדיק ה'. אנחנו מתחילים משורה ראשונה, אחרונה בדף צדיק ד' עמוד ב'. אתמול דיברנו על מחלוקת רב ושמואל לגבי פי תקרא יורד וסותם, האם אומרים פי תקרא יורד וסותם או לא. היה לנו שתי דעות, האם הם נחלקו בפחות מ-10 אמות, בפרצה שהיא פחות מ-10 אמות, או דווקא בפרצה יותר מ-10 אמות. אומרת הגמרא, והדאמר רב יהודה, קורא ארבעה טפחים, מתיר בחורבה. זאת אומרת שמתחתיה מותר לטלטל, אם יש קורה של התקרה, אז מתחתיה מותר לטלטל. למה? כי הפה של התקרה של הקורה הזאת יורד וסותם. והבך מאמר רבה רבועה, קורה ארבעה מתיר גם במים. מני, מי זה? מי אומר את זה? לך לשנדה אמרת בעשר, לא פליגי. בעשר, בדברה הכל. לפי מי שאומר שעד 10 אמות הם לא חולקים והם מסכימים שפה תקרא יורד וסותם את הפתח, אז פה מדובר בפרצה שהיא קטנה מ-10 אמות, ולכן זה בסדר. אבל אומרת הגמרא, להחליש לדעמד ב-10 פליגי ללשון הזאת שאומרים שהם חולקים עד 10 אמות, אז זה כרב דווקא, ולא כשמור שאומר שלא אומרים פי תקרא יורד וסותם. למה? ביבר רבה, בוא נאמר, שבעבר רבה בפלוגתא, דרב ושמואל, כמפלגי, דהיתמר. איזה מחלוקת? שנאמרה במסכת סוכה וגם ראינו אותה לאל. סיכך לגבי החסדרה שיש לה פצימין. החסדרה שיש לה פצימין, שיש לה עמודים בהחסדרה. אמרנו שהחסדרה זה כמו פרגולה. ואם יש לה עמודים, אז בעצם יש דפנות. אז מה הדין? כשרה. זה ודאי שהיא קשרה. אין לה פצימים. מה הדין אין לה פצימים? אין לה עמודים בכל שלושה טפחים. מה הדין אז? אביי אמר קשרה, למה? כי פיתקרא יורד וסותם. ורבה אמר פסולה. והגמרא מסבירה, אביי אמר קשרה, אמר פיתקרא יורד וסותם. הקצה של הפרגולה יורד והוא נחשב כמו דופן. ורבה אמר פסולה, לא אמר פיתקרא יורד וסותם. אז למה אביי קירב? ורבה כשמואל, אומרת הגמרא לא, אליבא דשמואל כולם אמר פליגי. לפי שמואל הם לא חולקים, שלא אומרים, אלא הם נחלקו כפליגי, אליבא דרב, לשיטת רב, אביי כרב, שאומרים פי תקרא יורד וסותם, ורבה, עד כאן לא כמה רבה טעם, רב אומר שם רק, אלא דהנה מחיצות להחסדרה אבידי, אבל אחה, דהנה מחיצות לה וסוכה אבידי, לא, המחיצות הללו הן לא עשויות לצורך הסוכה, הן עשויות להחסדרה, לצורך זה שאנשים ילכו שם, עם העמודים, אז לכן שם זה לא עוזר בתור סוכה, בתור לא אומרים פי תקרא יורד וסותם, בשביל לסגור את הסוכה, כי זה לצורך ההחסדרה. רבי יוסי אומר, אם מותרים, ראינו במשנה מה הדין אם באמצע שבת נפרצה חצר. אז רבי יוסי אומר, או באמצע שבת המבוי ניתן קורה. אז רבי יוסי אומר, אין כזה דבר ש... יהיה מותר השבת, ויהיה אסור בשבת הבאה, כמו שרבי יהודה אמר, אלא אם מותר השבת, מותר גם שבת הבאה, אם אסור השבת, אסור שבת הבאה. ואנחנו לא יודעים, האם רבי יהודה בא, רבי יוסי בא להחמיר או להקל, להגיד, כמו שאסור שבת הבאה, אסור עכשיו, או כמו שמותר השבת, מותר גם שבת הבאה. מה הוא בא להגיד? אומרת הגמרא, איבאילו, רבי יוסי, לאסור או להתיר, כמו שהסברנו. אמר רב ששת, לאסור, הוא בא לאסור, הוא בא להגיד שכמו שאסור שבת הבאה, אסור גם השבת. וכן אמר רבי יוחנן, לאסור, תנא מי אחי, כך גם כתוב הברייתא אמר רבי יוסי, כשם שאסורים עתיד לבוא, כך אסורים לאותו שבת. איתמר, רבי חייא בר יוסף אמר, הנה לך כרבי יוסי, שהם אסורים. ושמואל אמר לך כרבי יהודה, שמותרים השבת הזאת. ומי אמר שמואל? אחי, אם שמואל אמר שלך כרבי יהודה, להקל, והתנאה, אני כתוב במשנה, אמר רבי יהודה, באמת דברים מורים, בעירובי תחומים, אבל בעירובי חצרות, מערבים בין לדעת, בין שלא לדעת. זאת אומרת, בעירובי חצרות, בעירובי תחומים, מהדין, זה, כן? הוא אומר, באמת דברים מורים, אבל בעירובי חצרות, מערבים בין לדעת, בעירובי תחומים, אי אפשר לערב שלא מדעת האדם. מדוע? משום שזה לא זכות. אולי אדם רוצה ללכת לכיוון השני, ואתה מערב עליו לכיוון הזה, אז זה לא זכות. אבל בעירובי חצרות,
מערבים בין הדעת, בין הלשון לא לדעת. לפי שזכים האדם, שלא בפניו, זה תמיד יהיה זכות. כי מקסום הוא לא יטלטל, זה בסדר. ולא עוד אלא, כל מקום שנה, ומה עבודה אמר שמואל? הלכה כרבי יהודה. ולא עוד אלא, כל מקום שנה רבי יהודה ברובין, הלכה כמותו, ואמר לרב חנה, בגדתה לרב יהודה, אמר שמואל, אפילו במבוי שניתן לקורותיו ולחייו, גם במבוי שניתלו קורותיו ולחייו בשבת, המשנה שלנו, אמר לו, ברובין אמרתי לך, ולא במחיצות. משמע, שבמחיצות הוא לא מסכים עם רבי יהודה, ובמקרה של מבוי, הוא אומר שהלכה היא לא כרבי יהודה, ואסור כמו רבי יוסי. אומרת גמרא, אמר אבנן, לידי מפרשה לי מיני די שמואל, כאן שנפרצה לקרמלית, כאן שנפרצה לרשות הרבים. זאת אומרת, כשהחצר נפרצה לקרמלית, הוא מתיר כמו רבי יהודה. כשנפרצה לרשות הרבים, הוא אוסר. אומרת המשנה, בונה עלייה לגבי שני בתים. אדם עושה עלייה בין שני בתים. בעצם יש פה ביניהם חצר עם קירוי. וכן גשרים המפולשים. יש גשר, נניח בכביש תל אביב ירושלים, מפולש לרשות הרבים, אם נניח שהכביש הוא רשות הרבים. אז מטלטלים תחתיה בשבת, דברי רבי יהודה, רבי יהודה אומר מתחתיו, ואותו לטלטל. זה לא יחשב רשות הרבים. והחכמים אוסרים. ועוד אמר רבי יהודה, מערבים למבוי המפולש. רבי יהודה אומר שגם ניתן לערב במבוי מפולש, אבל חכמים אוסרים. אומרת הגמרא, אמר רבה לא תאימה, אינו טעם עד רבי יהודה משום דקסבר שתי מחיצות דאורייתא. אל תגיד שהטעם של רבי יהודה הוא בגלל שהוא סובר שתי מחיצות מספיקות מהתורה וזהו, וזה מספיק להיות רשות היחיד. אלא משום דקסבר, פי תקרא יורד וסותם, אלא הסיבה של רבי יהודה, שהוא אומר, הפה של התקרה, של הגשר או של כל דבר שהיה שם, הוא יורד וסותם, ואתה שכאילו ארבעה דפנות. אומרת הגמרא, הייתי והבא, יותר על כן אמר רבי יהודה, מישהו שני בתים משני צידי רשות הרבים, עושה לחם מכאן ולחם מכאן, או קורה מכאן וקורה מכאן, ונושא ונותן באמצע. הרי פה אין פי תקרה עוד לסותם, אין תקרה. אתה שם בין שני בתים לחי, יש רק שתי דפנות. זהו, זה מספיק. רואים ששתי דפנות. זה לא רשות הרבים. ואמרו לו חכמים, אין מעבירים רשות הרבים בכך. אז משם תורי, תראה שבאמת זו שיטת רבי יהודה, ששתי מחיצות מספיקות. אומרת הגמרא, נכון. אמר להם, מהאי-אין, משם אני באמת מוכח שזו שיטת רבי יהודה. אבל מה שרציתי להגיד, שמהלך על מי שמאמינה, שהמשנה שלנו לא ניתן להוכיח את זה. טוב. אמר רבה שמתיתי לה מדייקה, אפשר גם לדייק מה המשנה, מדקטני ועוד אמר רבי יהודה, מערבין במבוי המפולש, וחכמים, אוסרים. היא עמד בשלמה, משום דקסבר, פי תקרא יורד וסותם. אם תגיד שהסיבה היא, בגלל שפי התקרא יורד וסותם, אני מדקטני ועוד, אז בגלל זה כתוב שבעוד, ואחר כך יש לנו עוד טעם נוסף. אלא היא אמרת, משום דקסבר שתי מחיצות דאורייתא, מה היא ועוד? שמע מינה שבאמת זה בהתחלה משום שתי מחיצות, משום פי תקרא, ואחרי זה שתי מחיצות וזה החידוש. עוד לא אנחנו הגות, אנחנו עושים לפרק, מתחילים פרק עשירי, שהוא הפרק האחרון במסכת עירובין. המוצא תפילין, אדם מצא תפילין בשבת, מחוץ לעיר, במקום שאין בו עירוב. האם הוא יכול להכניס לעיר? מצד אחד אין עירוב. מצד שני, אנחנו לא רוצים להשאיר אותם בשדה, אולי יתבזו, יתגנבו. אנחנו לא יודעים מה יקרה להם. אז מה הדין? מכניסם זוג-זוג, מותר להכניס זוג-זוג, שאת כל זוג הוא לובש אותם על הראש ועל הזרוע, ומכניס אותם לעיר, וחוזר ומכניס את זוג. רבן גמליאל אומר, לא, הוא יכול אפילו שניים-שניים, לשים שניים-שניים ולהכניס. באמת דברים אומרים דווקא בישנות, אבל בחדשות, שאתה אומר אולי התפילין האלה בכלל לא קשרות, אז פטור. מצאם צוותים או כריכות. אם הוא מצא אותם הרבה, יש שם המון תפילין. או שהוא לא יכול להניח אותם על הראש. מחשיך עליהם ומביאם. הוא נשאר שם עד החשיכה ומביא אותם לעיר. הוא בסכנה שהוא לא יכול להישאר כי יגזרו שלא יניחו תפילין. ואם הוא יישאר שם זה יהיה סכנה. אז מחסן והולך לו, הוא מחסן אותם שלא יהיה להם איזשהו ביזוי והולך. רבי שמעון אומר, נותנם לחברו וחברו לחברו, עושים כזה שרשרת של אנשים, עד שמגיע לחצר החיצונה, שם מכניסים את זה. עושים פחות פחות מ-400. וכן, בנו נותנו לחברו, חברו לחברו, אפילו 100. רבי יהודה אומר, נותן אדם חבית לחברו, כן, אם הוא רוצה להביא את הבן שלו, הבן שלו ברח מהבית, לשדה,
אז מותר להעביר אותו 400. אותו דבר, הוא אומר גם, רב יהודה אומר גם, חבית. חבית לחברו, אדם חבית לחברו וחברו לחברו, אפילו חוץ לתחום. אמרו לו, לא תהלך זו, תראה מרגלי בעלה, לא, לא, לא. זה כבר אי אפשר. זה אסור להוציא מהתחום, אתה רק להוליך 400. אומרת הגמרא, זוג אחד אין, ראינו במשנה, שאפשר להניח תפילין אחד, תפי לא, בשבת, כאשר הוא מוצא, הוא לא יכול להניח יותר מזוג אחד. אומרת הגמרא, למה תנן סתמה? זה לא כרבי מאיר, המשנה שלנו לא כמו רבי מאיר, למה? די כרבי מאיר, אמר הוא לובש כל מה שיכול לבוש, ועוטף כל מה שיכול לעטוף. איפה המשנה הזאת? המשנה הזאת במסכת שבת, ראינו אותה, כאשר יש שריפה, שנחלקו הדעות במשנה, מה מותר להוציא על גביו? האם אדם מותר לו ללבוש 5 שכבות על עצמו, או שכבה אחת, דעת רבי מאיר, שמותר ללבוש גם 5 שכבות, נניח 5 חולצות, 5 זוגות מכנסיים על עצמו, 5 חגורות, וככה לצאת כמו איזה אסטרונאוט, להוציא מהשריפה. כי הוא מותר להוציא רק דרך מלבוש. אז לכאורה פה זה לא כמו רבי מאיר, כי שם אמרנו שמותר להוציא כמה שרוצים, אז גם פה אפשר לשים תפילים פה, תפילים פה, תפילים פה, אולי 5 זוגות תפילים. דתנן, הוא שם הוציא כל כך תשמישו, ולבש כל מה שיכול לבוש, ועוטף כמה שיכול לעטוף, אז זה מה שכתוב, שהוא ישים כל מה שזה, ישים היום על הראש 5 כובעי גרב, העיקר שיציל מהשריפה. הוא אומר, תגמר, והי סתם, מי עד רבי מאיר? ממה אתה ואיפה אתה יודע ששם זה רבי מאיר? הוא אומר, תגמר, דקטני עלה, לובש ומוציא, הוא פושט ולובש, הוא מוציא, הוא פושט אפילו כל היום כולו, דבר רבי מאיר, אז אתה רואה שרבי מאיר מתיר להוציא בצורה הזאת. אמר רבה, אפילו תאמר רבי מאיר, הטעם דרך מלבוש. בכל, ככל שביא, דרך מלבושו, ככל שביא רבנן. זאת אומרת, אם אתה יוציא את זה בדרך שאתה לובש ביום חול, אז תירו, אפילו כמה פעמים. אבל, אם אתה אומר, אבל פה בתפילין, אחא, דרך מלבושו, ככל שביא רבנן, הטעם דה בכל כמה דה בא ילביש, ביום חול הוא יכול לבוש כמה שהוא רוצה. לפעמים אדם לובש שתי חולצות. בסדר, זה בסדר. ליה הצלה, למה נשארו לי רבנן? אבל לאחד, בכל, כאן, במכל נמי, זוג אחד עם תפי לא. הוא לא מניח יותר מזוג אחד. בדרך כלל, רוב האנשים מניחים רק זוג אחד. אז ליה הצלה, למי, זוג אחד עם תפי לא. גם, תראו להציל, רק זוג תפילין אחד. אומרת גמר רבן גמליאל, אומר שניים שניים, וננסה להבין לדעת רבן גמליאל. אומרת גמר, מהי כסבר? מה סובר רבן גמליאל? אי כסבר, אם הוא סובר ששבת זמן תפילין, הוא הזוג אחד עם תפי לא. אז שבת זמן תפילין, אז מותר להניח, כי בעצם זה משהו שמותר להניח בשבת. מותר ללכת את זה בשבת. אז יהיה זוג אחד, יהיה מותר ולא יותר. זה כסבר שבת לב זמן תפילין, ומשום הצלה דרך מלבוש שאולי רבנן. שבת זה לא זמן תפילין, אז פה להניח תפילין בשבת, אבל על מנת להציל את תירו חכמים, לשים, כי זה דרך מלבוש. אם כך אומרת, מה, אפילו תפי נמי, הדרך מלבוש, אז מותר לשים כמה שאתה אתה לובש, תלבש 5 זוגות תפילין, גם יהיה מותר. עומד עם אדם כסבר, שבת לב זמן תפילינו. וכי שערו הבנן עניין הצלה, דרך מלבוש, במקום תפילין. דווקא במקום שראוי להניח תפילין, אם זה נקרא דרך מלבוש. יחי זוג אחד נמיתין תפי לא, אם ככה מותר לזוג אחד ולא יותר, אמר רב שמואל בר יצחק, מקום יש בראש להניח בו שני תפילין, יש מקום בראש להניח שני תפילין, אחד פה, אחד ליד, והמרכז הוא רק המרכז, אבל בעצם יש מקום להניח שני זוגות. אני אחד בראש. מילא אני מבין בראש, אבל ביד, מה יקרה למאמר, מה נגיד ביד? אומרת לי מה כדי אבונה, דבר אבונה, פעמים שאדם בא מן השדה וחבילתו על ראשו, אדם חוזר מהשדה עם חבילה גדולה על הראש, והתפילין עלולים להיפגע, וגם הראש שלו אמור להיפגע, אז מה הוא עושה? הוא מוריד את התפילין מהראש, מסלקה מראשו וקושרה מזרוע. הוא מניח את התפילין בעצם תפילין של הראש גם בזרוע. אומרת לי מה, לא, אם אדם אמר אבונה, שלא נגבע להם דרך בזיון, שלא יבצע מצב שהתפילין יתבזו על זה, זה שהוא שם עליהם את החבילה. אבל ראוי מי אמר, זה לא דרך מלבוש, אלא כדי אמר רב שמואל בר יצחק, מקום יש בראש, ראוי להניח בו שני תפילין. הכנה מגם ביד, מקום יש ביד, שראוי להניח בו שני תפילין. אפשר להניח שני זוגות גם ביד. אומרת הגמרא, תן דבר מן השאר, על ידיך זו קיבורת. זה היה מה שהמשל הוא הקרא כובדו, זה כאילו החלק של הזרוע שהתפוח בזרוע, בחלק העליון של היד, ובעיניך זו קודקוד, איך, אמרי דבר, הרבה מהם מקום של מחושת תינוק רופס, אנחנו יודעים שכשהתינוק
קטן, אז יש לו מרפס, יש לו את הגולגולת שלו, עצם הגולגולת עוד לא נסגרת, אז זה מתחיל בערך מתחילת השערות, איפה שבדרך כלל רוב האנשים מתחיל השערות. אז שם זה מתחיל, ושם מתחיל מקום התפילין. למה בדרב שמואל, ברב יצחק המפלגי? אז נגיד שרב רב גמליאל ותנא קמא נחלקו בדברי רב שמואל ברב יצחק, אם יש מקום ביד להניח שני תפילין. תנא קמא נאית לדרב שמואל ברב יצחק, רב גמליאל אית לדרב שמואל ברב יצחק. ואני אומר, לא. וכולם אית לדרב שמואל ברב יצחק. כולם מסכים שיש מקום להניח שני תפילין. אחד בשבת זמן תפילין כמפלגי. פה הם חוקים, הם בשבת זמן תפילין. תנא קמא סבר שבת זמן תפילין הוא. ולכן הוא מניח תפילין, מתיר לו להניח תפילין דרך הנחה. רב גמליאל סבר שבת לאו זמן תפילין הוא. ולכן רק דרך מלבוש, אבל דרך מלבוש זה כבר מותר שניים. היא בית עמד כולם השבת זמן תפילינו, ואחר בצוות שחות כוונה כמפלגי. האם על מנת לעבור בבל תוסיף, אם אדם מניח שני זוגות תפילין, והוא מתכוון למצווה, הוא יעבור בל תוסיף, אסור לשים שני תפילין. אז לכן, לכן, אם שבת זמן תפילין, אסור. הגמרא אומרת, אם הייתם, לא, יכול להיות שבת זמן תפילין. אבל השאלה היא, אם צריך כוונה. תנא קמא סבר לצאת בעי כוונה. הגמרא גמליאל סבר לא בעי כוונה, לא צריך כוונה על מנת לצאת, ולכן, בכל מקרה שהוא יניח שתי תפילין, אפילו מגיד, אני לא מכוון, או לא, אפילו שהוא אמר, לא אמר כלום, אז הוא יצא, ולכן, אסור להניח שני זוגות תפילין בשבת. עד כאן היום דף צדיקי.